עדיין לא הצלחתי. חמישה ילדים ואח אחד וארבעה אחיות. כולנו שותפים בהפעלה של הבובות, וכל אחד יש תפקיד לפי הידע שלו. זה לרוב גורם את הבעיות, בגלל שאף אחד לא רוצה להגיד שהוא פחות טוב ויש לזה תפקיד הפחות גדול, וזאת הבעיה בעצם. צ'רלי, בגלל שהוא ככה נראה כמו צ'רלי צ'פלין, והוא מאוד נחמד, והוא מציג... כוכב ההצגה. כן, הוא בערך כוכב ההצגה, אפשר להגיד כוכב, אבל ככה הוא בערך כוכב, והוא מציג בבלט על הקרח, הוא עושה סקי, והוא גם כנר. קוראים לו גגה, ועשיתי אותו מעץ. זה העתקתי את הרעיון, אני ראיתי באיזה מקום. והוא עושה בלט על הקרח ושר, שחקן נחמד. נדי גומדי, זה תמורים. שהוא מטפף על תופים. והוא גם מימר. זהו, נראה שזהו. והוא עושה על האופנוע. והוא נוסע על אופנוע ועל זה. זהו, אין לו הרבה תפקידים. זה אופנוע. זה עבודה עצמית. שנדי רוכב עליו, זה שייך לבחורה. מחשבים את זה בתור בובה בגלל החוטים. פותחים וסוגרים אותם בהצגה עם החוטים האלה. ואנחנו בעצם התחלנו את התיאטרון מתי שאימא שלנו הביאה איתה הפתעה, שזה היה שני בובות. זה היה המתנה הגדולה בשבילנו, בגלל שנורא אהבנו את הבובות האלה, ואנחנו החלטנו שאנחנו מתחילים לעשות משהו בבובות, ולא סתם להעמיד אותם בבית בלי שימוש. בקיץ, בחופש הגדול, הזמנו קרשים אצל נגר, ותכננו לבד תיאטרון, ובנינו את זה. חוץ מאשר תיאטרון, אני עושה עוד כל מיני דברים. ואני אוהב לעשות כל מיני דברים ביד. לפסל, לצייר, ולבנות כל מיני דברים מנייר. יש לי אח שהוא בכיתה ט' וקוראים לו נמרוד. ויש לי עוד אחות קטנה. שקוראים לה קרמיה והיא בכיתה ג'. יש לי אחות בת 11.5 והיא בכיתה ו' וקוראים לה לרה. ועוד אחות קטנה שהיא בכיתה ב' וקוראים לה רפאלה. ואני קוראים לי מאיה, ואני בכיתה ח'. ערב טוב ושלום רב.
כמותן לקראת שידור, ואני אביא לפניכם תוכניות השבוע הבא. ביום ראשון תופיע לפנינו להקת בת שבע בריקוד על הקרח. והנה קטע מההופעה. קבלו אותם! הצגנו קצת ברחוב, והאנשים מאוד עודדו אותנו. עמדו הרבה אנשים להסתכל. ואישה אחת נתנה לנו 5 לירות. אז אמרנו לה שאנחנו לא כל כך, אנחנו לא עושים את זה בשביל כסף. אז היא אמרה, לא, לא, זה בשביל שתמשיכו. אז זה באמת נתן לנו דחיפה גדולה בשביל להמשיך בתיאטרון, בהצגות. מריץ' וראץ' יוצא ריץ'-ראץ'. משפן מכיל לזון, שפן זון.